אם שואלו אתכם מה יהיה, תגידו להם, מה זאת אומרת? ברור, הגאולה היא הדבר הכי מוחלט שיש. שמו של משיח נברא קודם בריאת העולם. וזה רואים את זה בפרשת בלק ובלעם, שבלק מנסה לעצור את גאולתם של ישראל, ולומר, אולי נצליח למנוע את כניסתם לארץ. אומר לו, בלעם, תשמע חביבי, זה הדבר הכי מוצק שיש. מראש צורים הראינו מגבות השורנו אלוקים, קבע את זה ביסוד הבריאה. ובלק לא נשבר, הוא מתעקש פעם נוספת, ואומר לו, בוא נקלל אותם וזה, אומר לו, אי אפשר. דע לך, הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב אותם, והוא לא מפר את, את בריתו, הוא נשבע, בי נשבע, תינו הוא משם, הוא נשבע בעצמו, מה אתה אומר, אלוקים הוא פוליטיקאי שיפר את ההבטחות שלו, לא ישאל ויחזב וינם ויתנחם. אתה תראה שיש להם עוצמה גדולה. ואחר כך הוא אומר לו, דע לך, העוצמה שלהם היא כל כך חזקה, ירום מאגג מלכו ותנסה מלכותו. אתה ראית את אמן, איך הוא, איזה עוצמה יש לו? להבדיל, בלעם מביא דוגמאות מעצמו. הוא אומר, אתה ראית את היטלר, איזה כוח יש לו לסחוף את כל העולם וזה? הם יותר חזקים ממנו. מה יותר חזקים ממנו? הוא לא רוצה לשמוע דבר כזה בכלל. אבל הוא אומר, דע לך, זה עוצמה, אין עם. יש לו פסוק שהוא אומר, אלה יאכל גויים צריו ועצמותיהם יגרם וחיציו ימחץ. אלה רדפו מכם 500, אין עם כלביא יקום וכארי יתנשא. ובסוף, פעם השלישית הוא אומר לו, דע לך, אי אפשר לעצור, לא את דוד המלך ולא את מלך המשיח. זה דבר שהוא יהיה והוא מוחלט והוא ביסוד הבריאה. ואז הוא אומר, דע לך, עם ישראל הוא בסוף יביא ברכה לכל העולם. את הברכה הסתום העין הזה לא רואה. כי אין הברכה שרואה אלא בסתום מן העין, כתוב. אבל הוא לא רואה את זה. אבל באמת, אנחנו יודעים את זה במקומות אחרים, שהתברכו בזרחה כל גוי הארץ. מה שהוא רואה בלעם, הוא רואה דרך כוכב מיעקב, וקם שבט מישראל, ומחץ פעתי מואב, וקרקר כל בני שבט הכוונה את כולם. יהי רצון שנזכה, יראו עינינו וישמח ליבנו, ותגל נפשנו במהרה בימינו אמן. אמן.